שלום וברכה. היום נדבר על מעלת ברכת הכהנים. ידוע שמעלת ברכת הכהנים גדולה מאוד מאוד בשמיים. כמה זה חשוב לחזר אחרי ברכת כהנים. אני אקרא לכם מה כותב הרב, זה של הרב יצחק בצר. כותב כך: הסגולה הגדולה של ברכת כהנים היא סגולה לפרנסה. מה הכוונה? לחזר אחרי ברכת כהנים, להאזין היטב למילים היוצאות מפי הכהנים, ולכוון לצאת ידי מצוות עשה דאורייתא. שתי כהנים שמברכים יוצאים ידי חובה של דאורייתא, ובזה זוכים המברכים והמתברכים לשפע גדול היורד מן השמיים באותה שעה אל ידי הכהנים ומהם לישראל. וכמו כן זוכים לשבעה מיני עושר שנבראו בעולם. כוח הברכת כהנים שעובר דרך האצבעות שלהם לכל עם ישראל, וזוכים להתברך מפי הקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב: ואני אברכם. מי מברך את הכהנים? הקדוש ברוך הוא. ומי מברך את עם ישראל? הכהנים, אבל דרך האצבעות הקדוש ברוך הוא מברך את הכהנים, ועם ישראל מתברכים. לכן רבותיי, רצוי מאוד מאוד לחזר תמיד אחרי ברכת כהנים. בכל מקום שאתה רואים אותו בבית כנסת הזאת אין כהנים, כדאי מאוד ללכת לבית כנסת שיש שם כהנים, או אפילו אחרי התפילה, ולשמוע את הברכת כהנים, כיוון שזה מצוות עשה מהתורה, לקיים את המצווה הזאת, וזוכים לשפע הגדול. הנה כאן אצלנו בבית כנסת, יש אחד שיהיה בריא, בשם אלי דלן, אומר לי: הרב, אני לא הולך לעבודה אם אני לא שומע ברכת כהנים. אצלו בבית כנסת לא היה כהן. אז הוא בא אצלנו, לבית כנסת שלנו שמתפללים, ואומר: אני אמרתי לעובדים שאני לא מגיע עד שאני לא שומע ברכת כהנים. וכך היה. הוא בא, שמע ברכת כהנים עד שגמרו את כל התפילה, ואחר כך הלך לעבודה. הספיק אותו דבר. השפע והברכה ששרתה עליו זה כמו שהוא עבד 10 שעות. מפה רואים, הברכה והשפע של הכהנים משפיעים את הברכה לפרנסה, ולכן אם אתה מרוויח ברכת כהנים, יש לך פרנסה מובטחת. גם שמירה, ואני אברכם, גם כמו שכתוב בברכת כהנים, איך כתוב שם? יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, ייתן לך חן, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. יהיה לך שלום בכל. שלום בבית, שלום בבריאות, שלום בשלום בית, שלום בפרנסה. שלום זה כולל הכל. יהיה לך בריאות, יהיה לך הכל על ידי ברכה של ברכת כהנים. לכן רבותיי, נזכה כל אחד ואחד לקיים את המצווה הזאת, ואם אין לך אפשרות, לפחות בשבת קודש, תבוא לבית הכנסת כדי לשמוע את ברכת כהנים, וכולם תזכו להתברך מפי העליון, וכן יהיה רצון לומר אמן.